כן, איילה איתנו? כן, כן. או, בסדר. ברוך השם. יותר טוב. יכול להיות שגורמים עוינים יתיישבו לי על הקו. יכול להיות דבר כזה. קשה לי להאמין, במדינה דמוקרטית. גם לי קשה להאמין. לא סביר. בוא נגיד ככה, שבתקופת בחירות כל כך הרבה כסף מושקע ביירות ואיסוף מידע, לדעתי גם באמצעים פסולים ולא חוקיים, וגם לא בתקופת בחירות, זה נהיה כזה משהו חולני הקטע הזה. תגידי, אפרופו משהו חולני הקטע הזה, סעדה רק מודיע שהוא מצטרף לפוליטיקה וכבר נפתחת חקירה, את יכולה טיפה... אז זהו, לא נפתחה חקירה, רק בוא נשים את הדברים על דיוקם. הוגשה בקשה של הפרקליטות של לעכב את המשפט הזה, שזה באמת, לדעת המשפטנים שהיו איתי בשידור אתמול, זו בקשה מאוד מאוד יוצאת דופן. מתברר שאותו עד מדינה, ערן מלכה, אגב, שכבר סיים לרצות את העונש שלו, והמשפט של רונל פישר עוד מתקיים, שזה ממש בלתי נתפס, שגם בשוליים שם גם הוא דרכי במובן, אז הוא העיד בוועדת האתיקה של לשכת עורכי הדין, שהבטיחו לו, שסעדה הבטיח לו שרישיון עורך הדין שלו בעל פה לא יישלל, ואז הפרקליטות מבקשת לעצור את המשפט בגלל הדבר הזה. סעדה נשאל בלשכת עורכי הדין, מה קרה שם, אמר שלא היה ולא נברא. עכשיו פה מישהו לא דובר אמת, סעדה הכחיש אתמול בשידור, אמר שיזמינו אותו, אבל אין פה חקירה. מה שהצבן את סעדה זה שביום שהוא מודיע, הפרקליטות מדליפה את הדבר הזה. אז מה אני אגיד לך? ברור שיש הרבה פוליטיזציה בכל המהלכים שלנו. יש שם פוליטיזציה. זה דבר גרוע, יש פוליטיזציה בתקשורת, אנחנו יודעים ורואים. יש פוליטיזציה במקומות אחרים. הפוליטיקה זה האימא של הפוליטיזציה, ושם זה סביר, וככה זה צריך להיות. זה גם קשור איכשהו להחלטה של גל הירש, או להחלטה בקשר לגל הירש? לא, לא, זה לא קשור להחלטה של גל הירש. כי את אמרת לו בצורה ברורה, אם תלך לליכוד, לא יפסיקו לחפש אותך, כלומר... אני אמרתי לו בשיחה פרטית, כמובן, תראה, אני רוצה עוד פעם להבהיר את כל המהלך. כשצילמנו את הסרט, כשהתחלנו את התחקיר על הסרט, וכשצילמתי איתו את הסרט, לא היו בחירות, לא הייתה פוליטיקה, ובכלל הנושא הזה לא עלה, הסוגיה הזאת לא עלתה. שהוא ירוץ או לא ירוץ, שהוא חבר בליכוד, כל זה לא היה רלוונטי. גם דיברנו על זה אתמול שוב בהרחבה, אמרתי לו, ואז כשנהיו בחירות וכולי, אז אני אמרתי לו בדיסקרטיות, את דעתי האישית שהיא לא קובעת, שרק אמרתי לו אותה, כמה וכמה פעמים אמרתי לו, לדעתי אתה עושה טעות שאתה הולך לפוליטיקה, אתה היום קונצנזוס, אם אתה תלך לליכוד, יתחילו לרדוף אותך, כמו שלא רדפו אותך, לפני שנים. זה כל מה שהשגת, אתה זורק לפח. במילים האלה, אמרתי לו, במקום שבו... תראה מה קרה. צילמנו סרט, שידרנו סרט, הוא היה קונצנזוס לאומי. למעט שוליים כאלה ואחרים, כולם יצא להם לב על הסיפור הזה, וכולם הבינו את גודל העוול שנעשה לו. אחר כך שפרסמתי את סיפור עד המדינה בעניין שלו, הוא כבר היה עמוק בתוך העניין של הפוליטיקה הגל. רוצה ללכת לליכוד. איזה אינטיפאדה התחילה עליו. פתאום אנשים ששבע שנים, אני לא מדברת על כל מיני ממומנים ושקרנים, זה אני שמה בצד, זה קשקוש, זה לא רלוונטי. אני מדברת פתאום מאמרים, פתאום טלפונים לעורכי דין, אולי נעשה תחקיר, שבע שנים זה יושב שם, אף אחד לא נגע בזה. ואני אומרת לך, שרון, ואני אמרתי לו את זה. גל, אם אתה תלך לליכוד, פתאום... כל יום אתה תשמע בתקשורת או איזה תחקירים שייק, שולפים איזה מסמך מלפני 8 שנים מחשבון בנק בשוויץ, הכל חוקי, הכל נקי, אבל יגידו הנה ככה וככה. וגם כמובן הפרקליטות שתף פעולה עם הדבר הזה. ומי ידע מה אמת ומה לא אמת, כל יום תקבל שאילתה אחרת וכל יום שאלה אחרת וכל יום ימררו לך את הדם, והמחלה שלך תחזור לך בגדול ובריבית ריבית. זאת אומרת לא שיעזרה אותו לצערנו. כן. הוא איש גדול, הוא איש בוגר, הוא עשה את ההחלטה שלו. אני יכולה להגיד לך שגורמים במשפחה שלו חשו הקלה. והוא בהחלט כואב ומאוחזב, ואני שמה את זה בצד. אני לא קובעת מי יהיה ומי לא יהיה, זה לא ענייני. אבל אין ספק, תראה, אתה רואה סיפורים. אפילו הסיפור על ליברמן, נגיד שזה בלוף.
נגיד קמיסה. שזה שקר. לדעות על קמיסה, כן? על הגרסה של קמיסה. כן, 10% שזה נכון. 20% שזה נכון. מה, לא תבדקו את זה? לא תבדקו את זה. כל מיני פרשות שהיו כאן, לא נבדקו. לא נבדקו. אז אנשים אומרים פוליטיזציה. יש פוליטיזציה. יש פוליטיזציה, כן? גם במערכת אכיפת החוק, לצערי הרב. ועוד פעם אני אחזור שעון, עם שאנשים אגונים ורציניים וכו'. אני לא מדברת על, על, על גורמים בתקשורת שמקבלים כסף מגורם מעורב ו, ומתנהלים בצורה חייתית. אני שמה את הדברים האלה בצד. אני מדברת על דברים יותר עקרוניים. יש לצערי פוליטיזציה. אז זאת מסירות שהיא מסירות לא טובה, וזאת מסירות שיצטרכו לשנות אותה, ושאף אחד לא יגלגל עיניים. כי פעם אחת שיש פוליטיזציה שרון בכיוון מסוים, יהיה פוליטיזציה לכיוון אחר. וגם את זה אנחנו לא רוצים, חלילה. לכן אני אומרת לפעמים כשמדברים בהתלהמות, נבוא וזה ונעשה וזה, אני לא אוהבת את הדיבור הזה. כי גם פוליטיזציה לכיוון אחר היא לא טובה. ולא ראויה. מערכת אכיפת החוק צריכה להיות כמו יעלום. קיצור, 44 ימים לבחירות, לאן כל האירוע הזה הולך? האירוע הזה מזכיר לי קצת את מזג האוויר של בחירות 2015, שטוב, אנחנו תמיד אוהבים כאן בחירות אלימות, אבל יש תחושה שזה מכל צד לחיים ולמוות, להיות או לא להיות. ולכן תמיד כל אחד רוצה לנצח, אבל יש פה איזה מין, הימין מרגיש שאם הוא יתפסה לפעם ולחזור לסלטון, זאת תהיה כבר, זה יהיה כבר מגמה קשה מאוד מבחינתו. והשמאל מרגיש שאחרי שהוא כבר היה בשלטון, ואחז בו, ובמוקדי הכוח, ובמוקדי הכסף, ובמוקדים החשופים וכו', ואנחנו רואים את זה, אז זה אפקט גדול מדי. אחרי שזה היה בידיך, אחרי שדבר היה בידיך, כבר אתה לא רוצה לאבד אותו. כן. ולכן זה פה, אני אומרת לך, יש פה ותהיה פה לצערי אלימות, אלימות קשה מאוד, שהיא באה לידי ביטוי בהרבה מאוד דרכים ואופנים. וגם לצערי לרשת החברתית יהיה ביטוי בה, לא במובן של האנשים הפרסונות האמיתיים, אלא בכל מיני הפעלות בעון תואפות, וגם אין לי ספק שישפכו פה כספים, סכומי עתק בלהניע מצביעים לקלפיות. בוא נקווה בכל זאת שתשמר השפיות, ובסוף כולנו נזכור שאנחנו חיים באותו מקום. באותה מדינה, כן, כן, עם אותם אינטרסים. אף אחד לא רוצה בסוף, צריך לזכור דבר אחד מאוד חשוב. להסתכל רגע לא על השוליים, אלא להסתכל על המרכז, על אותו מרכז יהודי ציוני שבנה פה את המדינה ורוצה שתישאר כאן מדינה חזקה ואיתנה, מעלת הגדרה עצמית. הרי באמת אין לנו, באמת אין לנו ארץ אחרת. ברור. אין לנו ארץ אחרת, אין לנו פתרונות אחרים, חייב להיות. ולכן כולם צריכים להתעשת. כולם, כולם, כולם צריכים להתעשת בצורה רצינית, שרון, וכולי. ולדאוג שהדברים יחזרו לממד של שפיות. אנחנו בוורטיגו, ואנחנו בהידרדרות ערכית קשה מאוד, וכולי. לצערי, וכולנו סופגים מהדברים המגעילים האלה. בוא נגיד ככה, נקווה לבשורות טובות, שהשכל הישר ינצח. איילה, אנחנו נסתפק בזה הפעם, כי לא מצליחים להתגבר על הקושי בקו. בוקר טוב, שבוע טוב. שבוע טוב, התעשתו. כל הישועות, תודה. ושתהיה שנה טובה. שנה טובה. מה השנה טובה? עוד נדבר לפני ראש השנה. יש לנו שבוע שלם. ביי, להתראות. שבוע שלם, להתראות.